שלום, שלום לכולכם. אנחנו כבר מדברים על גאולה הרבה, ונדבר היום על אחד הדברים היותר מופלאים, אבל חשובים בתהליך הגאולה, שכדי להבין אותו צריך לשלב ידיעות מהגמרא ומהזוהר ומדברי הארי, אבל בואו נתחיל. הנושא הוא אליהו הנביא. אז אליהו הנביא, זה נשמע כמו איזו דמות מיסטית, אבל באמת אליהו הנביא זה דמות ממשית. אנחנו מכירים אותה מהתנ"ך, מאחת התקופות היותר נסערות שהיו בעם ישראל. התקופה של אחאב. אחאב זה מלך ממלכי ישראל, שהנביא מתאר אותו, אני חושב, בעריכות יותר מכל מלך אחר. אחאב היה מלך שהיה לו תכונות חיוביות, שליליות, עובד עבודה זרה. אבל כולם מכירים אותו בעיקר מהסיפור של השכן שלו, נבות היזרעאלי. שאחאב, מלך, מן הסתם לא חסר לו הרבה דברים, אבל יום אחד הוא מסתכל על הכרם של נבות, נבות לידו, שכן שלו, רואה כרם מטופח, מושקע, צומח, יפה, ענבים, כל ענב, היין שיוצא משם, איכותי, טוב, ונבות משקיע בכרם, זה כרם מכרמי אבותיו, ואחאב עובר על לא תחמוד, חומד את הכרם של נבות, מבקש את נבות שימכור את הכרם. נבות אומר לו, אני מצטער, זה נחלת אבותיי, אני מחובר, רגשית, אני לא הכל כסף. אחאב מגיע הביתה, עצמני, רואה אותו אשתו, איזבל. אומרת לו, אחאב, מה קרה? הוא אומר לה, כך וככה סיפור עם נבות. אומרת לה, אתה מלך, מה זה הדבר הזה? אני אראה לך איך עושים מלוכה. אתם מכירים את הסיפור, איזבל מארגנת משפט שקר, והיא באצלה של קדושה וטהרה, אומרת, יש לי עדים שמעידים שנבות קילל את אלוקים. כן, משהו נורא. מביאים עדי שקר, מעידים, שופטים, ומוציאים את נבות להורג, והמלך אחאב יורש את הכרם. כרם נבות. כרם נבות זה סיפור מוכר, שהוא הקש ששובר את גב הגמל, הוא מפיל את אחאב. מי שעומד מול אחאב, הנביא שאמור ליישר אותו, להתמודד איתו, זה אליהו הנביא. הוא מתמודד עם אחאב, זו התמודדות של שני ענקים, אפשר לומר. התמודדות לא פשוטה. כשמול אחאב שהוא מסתבר לא רק מושחת בעבודה זרה, אלא גם מתקלקל ביחסי אנוש בינו לבין השכנים שלו, ביחסי שכנים, ביחסי אנושיים, עומד אליהו שאמור ליישר אותו גם במישור הזה. אוקיי, זה אליהו הנביא, כולנו מכירים את הדמות ההיסטורית. הנביא מלאכי, שחי כמה דורות יותר מאוחר, מלאכי שמתנבא בימי הבית השני אומר, אני אספר לכם איך יהיה אחרית הימים. מתאר להם את אחרית הימים, את הגאולה של עם ישראל, את קיבוץ הגלויות, את מה שקורה עכשיו, את המציאות שבה אנחנו חיים, ואז הוא אומר להם איזה משפט מדהים, מוזר, מיוחד. הוא אומר להם, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בוא יום השם הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. פן אבוא והכיתי את הארץ חרם. אליהו הנביא. אליהו הנביא כבר היה, נפטר, מת, עלה בסערה השמיים השלום. איך שולחים את אליהו הנביא? איך בא מישהו מההיסטוריה? מה זה? איך מישהו מההיסטוריה מגיע למציאות של עם ישראל? משהו מופלא, דורש הסבר. על ההסבר הזה, קודם כל הגמרא אומרת, דבר מעניין. בשביל מה אליהו מגיע? הפסוק אומר, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. יש בגמרא
במשניות, במסכת עדויות, כתוב, אמר רבי יהושע, מקובל אני מרבן יוחנן בן זכאי, ששמע מרבו, ורבו מרבו, ורבו מרבו, ככה שרשרת הדורות, עד משה רבנו, הלכה למשה מסיני. שאליהו הנביא לא בא לטהר ולטמא, לפסול ולא לפסול, אלא הוא בא לעשות סדר בעם ישראל. וכאן חכמים מחולקים איזה סדר הוא עושה. רבי יהודה אומר לקרב ולא לרחק. רבי שמעון אומר להשוות את המחלוקות. זה רבי שמעון בר יוחאי. חכמים אומרים לא זה ולא זה, אלא רק לעשות שלום בעולם. שנאמר, וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם. תפקידו של אליהו הנביא זה לעשות שלום בעולם. לפני שמתחיל התהליך של ימות המשיח. אוקיי, הבנו מה תפקידו של אליהו הנביא, אבל חזרה השאלה, כאילו, איך אליהו חוזר ומגיע? איך דמות היסטורית מופיעה אצלנו? שאלה מעניינת. היא נכונה לגבי הרבה דמות היסטוריות, אבל אנחנו עכשיו עוסקים באליהו הנביא, ועל זה אומר הזוהר. הזוהר מתאר את רבי שמעון בר יוחאי, יחד עם בנו רבי אלעזר, בורחים מפני הרומאים, מתחבאים במערה, ושם מופיע אליהו הנביא ללמד אותם. אומר שם רבי שמעון דבר מופלא. אליהו יכול להופיע כדמות, אני לא יודע איך זה, אבל הוא גם יכול להופיע בתובנה. ובלשונו של הזוהר, של רבי שמעון, בהתקסיה, בעין השכל. הוא מופיע בתובנה של בן אדם. פתאום אדם מבין משהו. פתאום עם מבין משהו. פתאום העולם מבין משהו. הוא מופיע בתוכנו, לא מבחוץ לנו. יש לכולנו איזשהו סוג של גילוי אליהו. יש לעולם סוג של תובנה של, כן, גילוי אליהו. זה חידוש מדהים שאומר אותו רבי שמעון בזוהר, כותב אותו בכמה מקומות. ורבי חיים ויטל מספר על הארי הקדוש, את הסיפור הזה גם כן. הוא אומר, הארי זה זכה לגילוי אליהו. שוב, הוא אומר, יש שני סוגי גילויים, יש גילוי של פנים אל פנים, שזה נשגב לגמרי בינתנו, שזה רק מתאים אולי לאנשים כמו רבי שמעון או כמו הארי הקדוש, שזה מאוד גבוה, מאוד מופלא, מאוד לא נתפס. יש סיפורים כאלה גם בגמרא על אנשים מאוד מופלאים. אבל יש, הוא אומר, עיקר גילוי אליהו הוא בתובנה. אומר רבי יוסף חיים בעלה בן איש חי, בדורנו זה בעיקר בתובנה. אז בואו רגע נחזור אחורה וננסה להבין את אליהו הנביא. מהו אליהו הנביא? למי הוא מתגלה? מה הוא עושה? יש בגמרא סיפור על שני חכמים שהיו מאוד, מאוד נישאים, חשובים, מעלה גדולה. מספרת הגמרא שהם היו ממש כמו תאומים. שני אחים מאוד, אחד היה זוכה לגילוי אליהו, ואחד לא היה זוכה לגילוי אליהו. מה היה ההבדל ביניהם? אומרת הגמרא, דק קטן, אבל כנראה לאליהו הנביא זה היה משמעותי. אומרת הגמרא, שניהם היו אנשים בעלי אמצעים כלכליים טובים, היה להם אוכל בסדר, יכלו להעסיק משרתים, בסדר. טבעי, מקובל, לגיטימי, הכל בסדר גמור. שניהם היו דואגים לתת למלצרים מהאוכל שהם אוכלים. בעל הבית היה אוכל בשר, דגים, מרק, סלטים. היה דואג שהמלצרים יאכלו לא פחות ממה שהוא אוכל. שניהם היו דואגים לערוך שולחן למלצר. ההבדל ביניהם היה הזמן. אותו אחד שזכה ונגלה עליו אליהו הנביא, היה רגיל לאסוף את המלצרים לפני האוכל.
הוא ידע שהמלצרים, הם לא תמיד אנשים עשירים. אולי הם לא אכלו, אולי הם רעבים. הוא אמר, המלצרים האלה יצטרכו להגיש בשר ודגים, וכשהבטן שלהם מקרקרת, להריח את הריח של המאכלים, ככה כשהמגש בידיים, זה צער. נכון, בסוף הם יקבלו את השיריים, אבל במשך כל הארוחה אנחנו נאכל והם יצטערו. לא, זה לא נכון. אני אקח את כל המלצרים, לפני האוכל, ישבו כולם, יאכלו, לא מהשיריים, ממנה כמוני. אחר כך הם יגישו לכולם על בטן שבעה. אח שלו היה נתן למלצרים את אותו האוכל בדיוק, אבל לא לפני הארוחה, אלא בסוף הארוחה. אומרת הגמרא, לראשון אליהו היה מתגלה, לשני אליהו לא התגלה. רוצה לומר, מי שרוצה להתדבק באליהו, להגיע לאיזו מדרגה שלו של אליהו, הוא חייב להיות רגיש, לא רק טכנית, אלא פנימית, לליבם של האחרים, במקרה הזה של המלצרים, אבל זה יכול להיות גם במקרים אחרים. זה סיפור מהגמרא להבין משהו במושג שנקרא גילוי אליהו. אם עד כאן אנחנו ככה מתחילים לתפוס קצת מה זה אליהו הנביא, אז נוכל להתקדם מדרגה הבאה. אחרי שהבנו קצת משהו על מושג של גילוי אליהו, אז בואו נגלוש למציאות של ימינו, לסיפור שקשור לגאולה, מדברים לגאולה. מה הסיפור של אליהו בגאולה? איפה הוא נמצא? מתי הוא צריך להגיע? אז בואו נחזור רגע לפסוק שמדבר עליו, מלאכי אומר, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. ברמב"ם בהלכות מלכים, שמתאר את תהליך הגאולה, הוא אומר, אני לא יודע איך זה יהיה, אני לא הייתי שם, אני מנסה לקרוא את הפסוקים ומהם להבין. ומתוך ההבנה שלי בפסוקים, אני רואה שאליהו הנביא בא בהתחלה, ממש לפני ימות המשיח, לפני כל תהליך הגאולה, לפני הכל הוא מגיע. ישאלו אנשים, ובצדק, רק שנייה, אם לפני הכל הוא מגיע, איפה הוא? אם אנחנו נמצאים היום במצב שבו חצי מעם ישראל נמצא פה בארץ, מתקיים בנו ושב השם לקח את שבותך, ושב וקיבצך מכל העמים, אסף הקדוש ברוך הוא חצי מהעם לכאן, קיים בנו רבות מהנבואות שנאמרו בספרי הנביאים, ובך והיטיבך מאבותיך, הפך אותנו לעם גיבור, הפך אותנו מעם נרפס לעם גיבור, יצר אותנו, קיים בנו את ההבטחה של וירש זרעך את שער אויביו, ורדפו מכם 500, מתקיימות בנו הנבואות של אחרית הימים. איפה אליהו הנביא? למה לא רואים אותו? והתשובה היא מונחת כבר, מה שאומר הזוהר, מה שאומר רבי חיים ויטל, מה שאומר הבעל בן איש חי, רבי יוסף חיים. שים לב, מדובר פה בגילוי פנימי. העולם עובר תהליך של גילוי פנימי אולי לכל אחד בעולם, אולי לכל אחד בעם ישראל. גילוי אליהו פנימי. כך כתוב, יש מדרש שנקרא תנא דבי אליהו. מעיד אני עלי שמיים וארץ, בין איש, בין אישה, בין גדול, בין קטן, בין יהודי, בין גוי. לפי מעשיו, ככה אני נגלה אליו. זאת אומרת, אליהו הנביא מספר לנו, דעו לכם, אני מתגלה לאנשים, זה לא משנה, יהודי, גוי, איש, אישה, גדול, קטן, איכשהו, לפי הבן אדם, אני מתגלה אליו. כמו שמספר לנו רבי שמעון בזוהר, זה גילוי בהתקסיה, בעין השכל. זה סוג של תובנה. כשאומרים גילוי אליהו, אל תצפו לזה מישהו 1.80 מטר שבא לפניכם אומר שלום, שמי אליהו, את יודעת זהות שלי. אלא, הבנת משהו. הבנת משהו
קיבלת איזושהי מחשבה טובה, רצון טוב, רצון להיטיב, לבשר בשורה טובה. זהו. היה לך ניצוץ קטן, גילוי קטן, גילוי אליהו קטן. כך כותבים גדולי החסידות, שכשאדם יש לו התעוררות של רצון טוב, הערה פנימית, משהו שמשמח את לביבו, רצון לעשות טוב, רצון למחות על עוול, הוא מרגיש מצפון, יושר פנימי. כן, זה ניצוץ, אולי יותר מניצוץ של גילוי אליהו. וזה התהליך שהעולם עובר, העולם כולו עובר לפני ימות המשיח. מדהים. העולם צריך להתיישר. אליהו לא בא לטהר ולא לטמא, לא לפסול ולא להכשיר. אליהו בא ליישר את העולם. ליישר את העולם. לעשות שלום. להשכין שלום בעולם. וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זהו, זה תפקידו של אליהו הנביא. להכניס לעולם איזשהו רוח של פייסנות. רוח של לא יישא גוי אל גוי חרב. זה עוד לא בדיוק הגאולה השלמה. יש עוד ימות המשיח, יש עוד תהליך. אבל קודם התהליך, העולם מרגיש מתוכו את הרוח הזאת. את הרוח שבאה לומר די עם המלחמות. באמת, בין שתי מלחמות העולם, אחרי מלחמת העולם הראשונה, העולם כבר עבר גל כזה. קם חבר הלאומים. כבר דובר על שלום עולמי. רוסיה קמה. רוסיה קמה על הדגל הגדול של אחווה ושלום ושוויון, וזהו. לא יישא גוי אל גוי חרב. זה כנראה היה בוסרי מדי. זה לא נבנה בכלים הנכונים, אבל הרצון היה. מאיפה הרצון הזה בא? מאיפה הרצון הזה בא בלהיבות האנשים? של שלום עולמי, של אחווה, של שוויון. מאיפה זה הגיע? מאיפה באה הרוח והציף את העולם? מגלה לך רבי שמעון, זאת רוחו של אליהו. על זה התנבא המלאכי ואמר, דע לך, זה יבוא ממש כגל ראשון שישטוף את העולם ברצון לשלום. אז אם תראו מישהו שזה מה שמניע אותו, דעו לכם שהמקור הוא מקור רוחני, פנימי, שורשי, נפלא. יש לאליהו הנביא עוד תפקיד. כותב את זה גם כן אחד מגדולי המקובלים, איש שקם ועשה מעשה, קראו לו רבי חיים בן עטר, מפורסם יותר בשם של ספרו, ספר שהוא כתב כפירוף לתורה, נקרא אור החיים. הוא כתב הרבה ספרים, הוא עלה לארץ, עלה ממרוקו, עבר דרך איטליה, אסף קבוצת גבירים, תמכו בו, הם קמו, קבוצה עלתה לארץ ישראל, בתקופה שהארץ עוד הייתה ממש שוממה, בא לירושלים, קנה שם מקום, הקים שם ישיבה, סביבה, התקבצו תלמידים, ולאט לאט נוספו עליהם עוד ועוד, והתחילה העלייה לירושלים, התחיל בניין ירושלים. אותו רב חשוב, רבי חיים בן עטר, מספר ואומר, איך תתחיל הגאולה? הוא אומר זה, בהתעוררות ליבות בני אדם. כשאנשים פתאום מתעוררים ואומרים, רגע, מה אני עושה פה בגלות? מה אני עושה פה? למה אני תחת מלכות זרה? למה אני לא חי כעם בריא בארץ שלי? יושב לו אדם במקום אחד בעולם וחושב את המחשבה הזאת, ועוד אדם במקום אחר, ועוד אדם במקום אחר, ועוד מאות ועשרות ואלפים, ונוצרת תנועה, ועם שלם פתאום מתעורר ואומר, די לי, אני רוצה ללכת לארץ שלי, אני רוצה להקים מדינה,
וחלוצים פה וחלוצים שם, וייבוש החולה, וייבוש ביצות, וייבוש שממה, ועלייה, ומעפילים. איפה הרוח הזאת מגיעה? אומר רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, שוב אחד מגדולי המקובלים, אומר, זה הגל הראשון של הגאולה. זה עוד לפני ימות המשיח, זה ההתחלה. עוד הקבץ עליו נקבציו. הרוח הזאת, זאת הרוח שהיא רוח שמגיעה מבפנים. לא בא איזה מישהו חיצוני ודופק לך על הראש, אלא ותישאל לרוח, רוח פנימית. זאת רוחו של אליהו הנביא. הנושא הזה משתלב עם דיבור מאוד מעניין שמופיע בזוהר, כן, בזוהר, שמתאר את המציאות החומרית שהעולם יחווה לפני ימות המשיח. זה מעניין, אומר הזוהר, בשנת 600 לאלף השישי, זאת אומרת שנת תפרש, זה לפני, אנחנו עכשיו תשע"ע, לפני 170 שנה. אומר הזוהר שבשנת תפרש, העולם יצא מהקיפאון התרבותי, אולי אפילו המדעי שלו, ייפתחו שערי שמיים, מבואי החוכמה העליונה ומבואי החוכמה תתאה. ואותו קיפאון מדעי, נקרא לזה שאחז את העולם במשך אלפי שנים, כפה על שמריו, התקדם קצת, אבל אנחנו קוראים לזה ימי הביניים, מין קיפאון כזה ששום גילוי מהפכני, שום גילוי, לא גילו לא את הנפט ולא את הפחם, לא את המנוע הקיטור ולא את המנוע הבעירה הפנימית, לא את החשמל ולא את המזגן, בטח לא את המחשב ולא... כלום, העולם היה כמנהגו נוהג, חורשים עם החמור וחורשים עם השור, לפעמים חורשים עם האישה. עולם שהוא יודע להשתמש בכוחם של עבדים, והעולם כולו הוא עולם של בית עבדים, מי יותר מי פחות. לא צריך לספר לעצמנו, אנחנו מכירים את זה מספרי ההיסטוריה, את מסחר העבדים הנורא שהתרחש בעולם, כי העולם היה כבול בקיפאון. אומר הזוהר, לקראת ימות המשיח. הקדוש ברוך הוא יפתח לנו את העיניים, פותח מבואי חוכמה של מעלה, מבואי חוכמה של מטה, פתאום מגלים את הפחם, זה דבר מדהים, אפשר יותר הרבה דברים לעשות. מגלים את המנוע, יש רכבות, העולם מתחיל לזוז, מכירים אחד את השני, פתאום אדם יוצא מהכפר שלו. אדם מבין שיש עמים שונים, יש מדינות שונות. עוברים שנים, מגלים את הנפט, מגלים את החשמל, מגלים את העולם שמעבר, את הכוכבים, פתאום מבינים שהיקום הוא הרבה יותר גדול. העולם מתחיל לצעוד בצעדי ענק, ובמשך 170 שנה, השנים האחרונות, הוא השיג פי אלף בכמות, יותר ממה שהוא השיג ב-1700 שנה, ו-2400 שנה, ו-3000, 4000 שנה. ב-170 שנה, ההישגים המדעיים של העולם ב-170 שנה, הם שווה ערך לכל מה שהעולם השיג בכל שנות תרבותו וקיומו. זה לא יאומן. אומר הזוהר, אני אקבע לך את התאריך ואספר לך מתי זה יתחיל. זה מתחיל בשנת תפרש. זו התקופה פחות או יותר שאנחנו עדים לה, שבאותם שנים פחות או יותר העולם מתחיל להתעורר. מה פירוש נפתחים
מבועי חוכמה של מעלה ומבועי חוכמה של מטה. מה המציאות הזאת? זאת מציאות שבה המבועי חוכמה האלה זה לא איזה מעיין שאתה יכול לצלם אותו ולהגיד, הנה, אני ראיתי פה איזשהו מעיין של מעלה או של מטה. זה כולנו מבינים שמדובר פה באיזשהו תובנות פנימיות של בני אדם. פתאום מדען כאן ומדען שם מגלה. נפתח לו, נפתח בתוכו. פתאום בתוכנו נפתח, העולם נפתח, משתחרר פנימה. הדעת של העולם נגאלת מכבלים. כן. כך אומר האריז"ל, גאולה מתחילה בדעת, בגאולת הדעת. שהדעת של האנושות נפתחת. אנשים מרחיבים אופקים. לא רק מרחיבים אופקים שמטיילים בעולם, מרחיבים אופקים פנימיים. פתאום מסתכלים ואומרים, וואו, זה לידינו היה, איך לא ראינו? איך לא ראינו את כל אוצרות הפחם שהיינו כל כך קרובים אליהם? איך לא גילינו את האפשרויות הגלומות בהם? איך לא גילינו את המתווה, את המתוויה? איך לא גילינו את האפשרות לשאוב נפט? כל כך הרבה אוצרות נפט יש בעולם, איך לא גילינו אותם? איך לא גילינו גם דברים רוחניים? כן, איך לא גילינו את העובדה שזה לא מוסרי להעביד עבדים? איך לא גילינו את העובדה שזה לא מוסרי להיות משעבדים עמים אחרים? איך לא גילינו את העובדה שזה לא מוסרי לנהל עולם של מלחמות? פתאום אנחנו מבינים? לא אנחנו כאחד, אני, אתה. העולם נפתח לו. אומר הזוהר, הפתיחה הפנימית הזאת של האנושות בכללותה, לכל מה שדיברנו, ועוד הרבה יותר, זה ההקדמה לביאת משיח. הפתיחות הרוחנית הפנימית היא פתיחות מדהימה. היא הצעדים הבונים, הבסיסיים, הראשוניים, לפני בוא יום השם הגדול והנורא. דיברנו על מושגים של אליהו, ופתאום אנחנו מבינים שהרבה דברים שנראו לנו כדברים חיצוניים, הם למעשה דברים פנימיים. וזה באמת תהליך הגאולה. תהליך הגאולה, ברור שהוא גם חיצוני. עם ישראל עזב את הגלות ובא לארץ ישראל. באמצע התהליך, ימשיך את התהליך. אבל חייבים להבין שכל התהליכים הם לא רק חיצוניים. הם קודם כל פנימיים. ולמשל, נדבר על התהליך שאנחנו יודעים שאנחנו נשואים לשם, עיני כולם נשואות לשם, בית מקדש. מה זה? מה זה בית מקדש? קיר בלוקים, כמה קירות. זה בית מקדש. בית מקדש זה התהליך הרוחני הכי מדהים שהעולם עובר. הכי מדהים שהעולם עובר. כשהנביאים מתארים את הקמת בית מקדש, הם מתארים אותו לא בצד הפלסטי שלו, איך הוא נראה. גם זה יש. אבל לא, זה העיקר. בעיקר על התהליך שאנחנו עוברים, של לא יישא גוי אל גוי חרב. וכיתתו חרבותם לעתים, וכניתותיהם למזמרות. אדם, לא רק שהוא לא בא להילחם, הוא אומר, מיותר לי הנשק. לא רוצה אותו יותר. לא רוצה אותו יותר. אני כבר הופך אותו לעט ולמזמרה. אני לא צריך אותו. אני מבין שזה קורה רק לי, לא רק לי. זה קורה לי וגם לשכן שלי. גם הוא כבר לא רוצה יותר להילחם. כבר הוא יודע את מקומו ואני יודע את מקומי. אין צורך בזה יותר. באמת, האדמו"ר מחב"ד, לפני שנים, כשהיה פירוק הנשק הגרעיני, הסכם בין רוסיה שהייתה פעם מעצמה והתפרקה, אבל לפני התפרקותה, היה הסכם בין ארצות הברית לבין ברית המועצות, על פירוק הנשק הגרעיני. גם המעצמה הזאת וגם המעצמה השנייה, הפסיקו קודם כל עם המרוץ, הפסיקו להשקיע משאבי אינסוף
פצצות אטומיות, ואחרי העצירה במרוץ, הם מתחילים להוריד. זה היה מלווה הרבה חשדנות וביקורת שלא עובדים עלינו ולא מרמים אותנו, אבל לאט לאט פירקו עוד ועוד פצצות מימן ואטום, וממש חיטטו חרבותם לעתים. עמד אז הרבי מחב"ד עליו השלום ואמר, אתם מחפשים לראות גאולה? הנה, תראו. תראו איך העולם משתנה. שם זה שנבין. זה לא שנשיא ארצות הברית ונשיא רוסיה דאז יושבים וחותמים. כדי שהנשיא יחתום, הוא צריך מאחריו את הקונגרס. ודאי יש מתנגדים ויש מסכימים. הקונגרס, הסנטורים צריכים מאחוריהם את העם. כשנשיא חותם, זה עם חותם. כשנשיא ארצות הברית חותם ונשיא רוסיה חותמים, זה עמים שלמים חותמים. עמים שלמים מבינים שצריך לעצור. זה עוד לא ימות המשיח, עוד המשיח לא בא. אבל אלה ההכנות שהעולם עובר מתוכו לקראת. התהליכים האלה שעוברים על העולם כולו מבפנים, זה תהליכים מדהימים. אותו תהליך שהעולם עבר וביטל את העבדות. זה תהליכים פנימיים רוחניים שהעולם עובר. מדהימים. זה עוד לא ימות המשיח, אבל זה ההכנה. לשים שלום בעולם. זה מציאות מדהימה שהעולם כולו עובר ומתנבא עליה הנביא מלאכי. ואנחנו חייבים פשוט להודות כל הזמן. ריבונו של עולם, תודה ששמת לנו בדור כל כך מופלא. דור שהדברים המופלאים שדיברת עליהם פעם, מתרחשים אל מול עינינו. אנחנו שמחים על העבר ובטוחים על העתיד, ומקווים באמת לראות את הגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן.